כשאני קורא היום את הפרשת לך לך, יש הרבה פרשניות. מה זה לך לך, או לך לעצמך, או לך לאיזשהו כיוון, לטובתך? כשאני נזכר במסע, אפשר לתת גם פרשנות חדשה. לך, לך, אל תעצור. לעולם אל תעצור. אין מים, תמשיך. נפטרים אנשים, לך, לך ולך אסור להרים ידיים. אתה צריך להבין שבקהילה היהודית האתיופית, אהבה לירושלים זו אהבה שמנצחת את הפחד. אין פחד. אתה יכול לראות לידך גופות, אין לך מים, אתה רואה מולך את המוות, אבל כשיש לך אהבה, אז זו אהבה שמנצחת את הפחד. ב-1974, הדרג, החונטה הצבאית בהנהגתו של מנגיסטו היילה מריאם, מסלקת מהשלטון את היילה סלאסי, הקיסר הקשי של אתיופיה, גור אריה יהודה, הצאצא ה-266 של השושלת הסולומונית. אתיופיה מאדימה. את הרחובות מאתרות תמונות ענק של מהפכנים קומוניסטיים. השלטון המרקסיסטי של מנגיסטו מטיל על המדינה הענקית טרור אדום, טרור אכזרי, שנאבק ממחתרות בדלניות. הקהילה היהודית באתיופיה, שמכנה עצמה בית הישראל, עסוקה בהישרדות ובכמיעה בת 2,000 שנים לירוסלם. לא זו הארצית המוכרת לנו, אלא ירוסלם שבלב, זאת שחוטי זהב שלובים בה. אם יגיע את הזמן שאנחנו נוכל לנסוע לארץ ישראל, כמו שכתוב בנדים. ב-1979 הגיעה הקריאה. נוצר הסדק דרכו ניתן לממש את החלום. יוצריו, דני לימור, איש המוסד, ופרדה אקלום, אחד מגדולי גיבורי ישראל שרבים מאיתנו אינם מכירים. מסלול יציאת אתיופיה כלל מסע ארוך, מפרך ומסוכן, גניבת גבול, ושהייה שמי יודע מתי תסתיים במחנות הפליטים של סודן. אני מתאר לך את זה עכשיו בעיניים של ילד קטן, בערך בן 8.5. בערך, כי באתיופיה הכל זה בערך. אני הייתי במחנה שנקרא דוואה, וגדריף זו הייתה עיר שהייתה מאוד סמוכה לשם, ואנחנו אומרים שאנחנו נוצרים, אנחנו לא יהודים. התנאים היו שם תנאים מאוד קשים, היו אנשים שהולכים ולא חוזרים, ילדים שיוצאים לעבוד ולא חוזרים. אז ההורים שלי אמרו לי, אתה עכשיו עולה לבד עם קרוב משפחה, יחד איתו לירושלים. התחלתי לבכות. והייתי קרוע בין אהבת ההורים לבין אהבת ירושלים.